שלום, אני אבא קריר. רגע, זה עקום. זה עדיין עקום, אבל לא משנה. שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. לפעמים בא לי פלסטלינה ולפעמים לא. החולצה הזאת לא נוחה לי. כל החולצות האלה שיש להם כובע, זה לא... משהו לא מסתדר לי, זה כאילו, יש חולצה ויש כובע. למה לחבר? זה, החיבור הוא לא, לא הגיוני בעיניי. זה יושב, זה תמיד יושב כזה, לא יודע. אני כאילו, אני נראה כמו אסטרונאוט שרק חסר לי פה הבועה הזאת. שלום, בלו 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 בלו. של חמצן כזה שאני נוסע למאדים, חסר לי כזה צלוחית דגים הפוכה כזאת. לא יודע, זה לא נוח, וגם שאני שם, אז זה נהיה פה משולש כזה ופה כזה, זה לא... לא יודע איך להגיד. זה לא נראה טוב, אבל זה נחמד, זה כיף, שיקר, זה טוב לי, טוב לי. יש לי מוצר בארון, מוצר... כתוב על זה ככה, כתוב על זה פסטה ו... וקציצות בשר. עכשיו, בהוראות הכנה כתוב להוסיף בשר תחון ורסק עגבניות ופסטה. אז בעצם המוצר הזה זה כלום. מה זה? זה קמצוץ מלח. מה יש שם? זה כלום. זה סתם שקית עם אפקה. תבלינים. תרשמו תבלינים. מה זה פסטה ו... לא, איזה מוצר דבילי. כאילו עובדים על אנשים. מה שאני הכי אוהב לאכול בתור קינוח זה... מילקי, אבל שאני אוכל את זה ככה, אני לוקח פטיבר ומנגב את זה ככה, כאילו היה זה פיטה, כאילו היה זה פיטה, לא לא לא, אני מנגב את זה כמו חומוס. יש מאכלים שאתה אוכל אותם, וככל שאתה הולך ואוכל אותם ומתקדם באכילה, הם הולכים ונעשים קטנים יותר, אבל הם שומרים על הצורה המקורית שלהם. אני אסביר, נגיד אתה מזמין חצי פיטה, חצי מנה שוארמה, אז זה כזה חצי מנה שוארמה, זה נראה כזה כמו חצי עיגול, ואתה אוכל טעים, ואז זה כאילו אחרי אכילה מסוימת, זה נשאר באותו צורה, זה רק נהיה קטן יותר, זה נהיה חצי פיטה קטנה יותר. או נגיד אם אתה אוכל את החטיף אפרופו, נכון? מכירים את זה שזה כמו כובע של גמדים כזה? אתה אוכל את זה ואז זה נהיה אפרופו קטן. או טילון, אם אתה אוכל טילון, למעלה זה הטעים, אגוזים, אני אוהב את האגוזים, ואז בסוף נהיה לך טילון קטן כזה ממולא שוקולד, זה טילון. אני אוהב מאכלים ששומרים על צורתם המקורית בפרופורציה. יש עוד מאכלים, נגיד סוכריה למציצה, זה גם. פיצה, פיצה זה קצת טריקי, בגלל שאתה צריך לאכול את זה בצורה מסוימת. רוב האנשים לוקחים משולש פיצה והם נוגסים בשפיץ של המשולש, ואז הם הורסים את הפרופורציות, ואז לא יהיה להם פיצה קטנה. אתה צריך, כדי שיהיה לך פיצה קטנה, אתה צריך לאכול מהצד כזה, לחתוך, כל פעם אתה חותך, ואז יש לך משולש קטן, קטן, קטן. בעצם כל מאכל משולש הוא שומר על הפרופורציות, גם קראפ צרפתי, קראפ. זה המאכל עם השם הכי דוחה, כאילו, מה תרצה לאכול? אני רוצה קראפ, לא סתם קראפ, קראפ צרפתי, איכס.